שתזדקקו לטיפול שיניים, אל תיבהלו אם הכיסא יחל לרטוט לפתע. זו רק אחת משיטות חדשות שנועדו לנסות ולהרגיע אתכם מאחד הפחדים היותר גדולים שיש, רופא השיניים. הכתבה של יפעת זמיר. ככה יראו טיפולי השיניים שלכם בעתיד. אווירה רגועה, תאורה מיוחדת, מוזיקה נעימה שמעבירה ויברציות בגוף, והכל על כיסא הטיפולים הכי מפחיד שיש. ההרגשה של הפציינט עם הוויברציות על הכיסא והמוזיקה היא מאוד נעימה ומאוד מרגיעה. ורואים הבדל מאוד גדול בטיפול, שטיפול הוא רגיל בלי כל העניין של הסנוזי, לטיפול שהוא עם הסנוזי. אז מה זה הסנוזי הזה? הסנוזלן. מדובר בשיטה שיובאה מהולנד ויושמה בבית איזי שפירה, מטפלת בילדים בעלי צרכים מיוחדים. עד היום הלכו בדרך כלל השיטות היותר קלות. קלות בעיקר לצוות המטפל, זה שאתה נותן איזושהי תרופה, התרופה הזאת גורמת להרגעה, או שאתה לוקח את המטופל, מעביר אותו הרדמה מלאה, זה בדרך כלל עושה את הטיפול מאוד נוח. בחדר הזה הוא חדר מיוחד, הוא חדר שמותאם סביבתית, זאת אומרת, המטופל מקבל פה מין שיטת טיפול כזאת, שממחקרים שערכנו, מביאה אותו למצב של רגיעה. עד לפני כמה שבועות הקולות הללו שאלקנה בן 5.5 משמיע היו דבר נדיר. מאז שהוא מטופל בחדר הסנוזלן, החדר הלבן, התקשורת איתו השתפרה פלאים. מהחדר הזה, רופאי השיניים בבית איזי שפירה לקחו את הרעיון. אין גירויים מבחוץ שנכנסים לכאן, זה מעין מעבדה שיש לו את כל החושים בתוכו. אנחנו ראינו כמה שהיא יעילה, ששיטת הטיפול הזה יעילה. בואו ניקח את הרעיון ונכניס אותה למקומות שיש בהם בעיות, כמו מרפאת שיניים, שיש ילדים עם חרדה נוראית. ובאמת המחקר הוכיח, הסנוזלן מפחית חרדה דנטלית ב-85%. עכשיו מתעניינות בשיטה גם מרפאות לאוכלוסייה הרגילה, סתם האנשים עם חרדות מרופא השיניים, בקיצור לרובן. סתימה נעימה. עוד הפסקה ואחריה. קוראים לא כל כך רחוק,